טוב שהאשכנזים קיבלו את הספרדים ולא ההפך, אחרת הייתה קמה פה עוד מדינה ערבית. את הדברים האלה אמר היום אלי מויאל, לשעבר ראש עיריית שדרות, מיד שיחה איתו, אבל קודם, הנה הדברים שאמר הבוקר מויאל בראיון למנדי ריזל ברדיו 101.5. טוב שהאשכנזים קיבלו את הספרדים ולא ההפך, כי אחרת הם מתקימים במזרח התיכון עוד מדינה ערבית אחת. ואולי כדאי שתאמר האמת, לפני שאתה שם מראה לפנים של החבר שלך, תשים מראה לפנים שלך. כמה אוניברסיטאות היו במרוקו? מה ידענו על העולם המתקדם? על מה אתה מדבר? כמה טכנולוגיה הייתה במרוקו? סליחה, אתם רציתם להקים פה עוד מדינה מזרחית? אתה מדבר באופן גזעני. סליחה, אני מתנגד. סליחה, אני ברחתי... על מה אתה מדבר? אתה פשוט לא מודע לקהילות המקצועות שהגיעו לארץ. אם הספרדים היו עולים ראשונים, הייתה פה עוד מלוכה מחורבנת. אלי מויאל, לשעבר ראש עיריית שדרות, אלי שלום. שלום וברכה, מה שלומך? long time no see. מצוין. אלי, מה נאמר אחרי הדברים האלה? הגרבוזים לא היו מנסחים את זה יותר טוב ממך, מה? מי? הגרבוזים. אני לא יודע מה הגרבוזים היו אומרים, אני אמרתי את האמת שלי ואני לא חוזר ממילה אחת שאמרתי, מה, אני לא מחכה את הגרבוזים. לא, מה זה האמת שלי? כי אתה יודע, באוזניים של הרבה מאוד אנשים היום, יש כאן סוג כמו של אוטו-אנטישמיות, יש פה אוטו-גזענות. מזרחי ששונא מזרחים, אומר עליהם שהם לא משכילים, מזלזל בתרבות שלהם, ביכולת הבסיסית שלהם, זה מה שעשית היום. סליחה, לא נכון, מה לעשות? כנראה שלא הכנת שיעורי בית. כן. אז אני אומר לך, אני גאה להיות מזרחי, ואני אחד המזרחים הכי גאים, ואני גאה להיות שייך לעדה המזרחית. אז איך זה מתחבר לדברים שאמרת היום? איך זה שאתה גאה מתחבר לדברים האלה שאמרת היום? אז אני אסביר עוד פעם, אולי אני אסביר לאט לאט. העובדות הם, היו כאלה שיוצאי אירופה באו להתיישב ולהקים את הארץ הזאת לפנינו, בספרדים. מה לעשות? והם באו ממדינות מערביות והם השליטו פה תרבות מערבית. כשאנחנו עלינו לפה, המדינה כבר הייתה מובנת מאליה, הייתה קיימת, והיא חרתה על דגלה מערביות. ואנחנו באים ממדינות מזרחיות. אנחנו לא ידענו מה זה דמוקרטיה. כל המדינות שהספרדים באו מהם הן מדינות מלוכניות. מה זה רלוונטי אבל אלי לעניין הדמוקרטיה? כשאתה אומר היום, כמה אוניברסיטאות היו במרוקו? מה ידעו שם על העולם המתקדם? כמה טכנולוגיה הייתה במרוקו? אתה מזלזל בכל התרבות, בכל מה שהם למדו שם, באוניברסיטאות הרבות שיש במרוקו, בכל המערכת של אליאנס, בכל מה שלמדו שם, בחכמים של מרוקו. איפה כל הדברים האלה? החכמים של מרוקו, אני מסכים איתך, ואני גאה בהם ומשתחווה לפניהם. אבל אם אתה שואל אותי, תשאל את עצמך, פעם תפתח את הספרים ותראה, כמה מעליית יהודי מרוקו ולוב ומצרים וכל מי שאתה רוצה, עלו לכאן כשהם מצוידים בתואר אקדמי. אני לא רוצה להגיד לך את המספר. אבל תבדוק היטב, אני מדבר על דוקומנטים, אני לא מדבר על הנושא. אלי, אולי גם היה עוול גדול מאוד באותם אנשים שכן עלו לכאן מאוד מאוד משכילים, אבל ההסללה, אותו תהליך שאליו הובלו האנשים האלה לעבודות כפיים ולא לאקדמיה ולא למקומות האלה שאתה מדבר עליהם, היא העוול הגדול שאנחנו מדברים עליו גם אחרי 70 שנה, זה הסיפור. סליחה, איך... קודם כל אין פער היום, עזוב, אל תספרו סיפורים. מה זה סיפורים? זה עובדות, היום. מה זה לעשות? סיפורים? היום אין אפליה, באמת. אין היום אפליה? מישהו עוצר אתה לא ילד. אתה לא פערים היום בשכר של מזרחים לעומת אשכנזים, אז זה המצאה שלנו? אלה נתונים, עובדות, מספרים. כן. סליחה, אם האשכנזי משכיל יותר ממך בשני תארים, אז הוא יקבל יותר שכר. אם אתה תשכיל ממנו בשני תארים, אתה תתקבל יותר שכר. ומה עשתה המדינה כדי שהמזרחי והאשכנזי יגיעו לאותה נקודת פתיחה? אלי, תראה, יכול להיות שאתה בעצם משחק כאן לידיים של הגזענים. אתה משחק כאן לידיים של הגזענים הכי גדולים. כי תראה איזה דיאלוג אנחנו מדברים, יליד מרוקו, שהיה לראש עיר פיתוח, יורק לא רק לבאר שהוא שתה ממנה, אלא גם במידה מסוימת יורק לפרצוף של התושבים, לחברים שלו, לאחים שלו.
סליחה, אני אומר לך, אם יש עדה שאני אוהב זה העדה המרוקאית, אתם פשוט לא מבינים מה אני אומר. מה רציתם? שאבא שלי ואבא שלך שעלו מרוקו יקבלו פרופסור וילמדו באוניברסיטה? לא, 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 לא דיברנו על זה. לא ביקשנו שיקבלו פרופסור. מה לעשות? אבל זה מה שאתם רוצים. אתם שואלים אותי איפה? זה לא יכול היה להיות, לכן זה לא היה. למה זה לא היה יכול להיות? כי ברגע שאבא שלי ירד מהאונייה במרוקו, שלחו אותו להיות קורא נחושת במכרות טימנה ליד אלת. אף אחד לא שאל אותו איזה השכלה יש לו, איזה חינוך יש לו. זאת הייתה המטרה, לשם הוא נשלח ונגמר הסיפור. א', קודם כל, שאלו איזה השכלה. קיבלו את התשובות. כן. כי המשכילים המרוקאים שאלו והם פחות מאחוז אחד, לא נשלחו לעבודות חק כאלה. מאיפה אתה מביא את המספר הזה של פחות מאחוז אחד משכילים בקרב המרוקאים? אני באמת מתפלא. אני קורא ספרים, מה לעשות? אתה קורא ספרים. תבדקו אותי, מה לעשות? מה לעשות? אני חקרתי את הדבר הזה, אני בדקתי אותו. האינטליגנציה המרוקאית, וזה הלכה לצרפת ולקנדה, ולא לארץ החושך הזאת. ככה הם קראו לה. מה לעשות? כי הם ידעו מה יש פה. אלי מויאל, תודה רבה לך על הדברים. היהודים האחרים עלו, סליחה, היהודים האחרים עלו כתנועה משיחית של אמונה. לשנה הבאה בירושלים התפללנו. אלי מויאל, מה לעשות? נסתפק בדברים האלה, תודה רבה לך, לילה טוב. גם לך, הכל טוב. יעל בן יפת, מנכלית הקשת הדמוקרטית המזרחית, יעל שלום לך, לילה טוב. לילה טוב. טוב, שמענו לפני השיחה עם אלי מויאל קטע קצר מאותו פייט, פשוט קרב שהיה לך מולו ברדיו בבוקר, באותו רעיון שבו הוא אמר את הדברים הנוראים האלה. מי אני ומי את? אנחנו רק פירות של איזושהי תנועה משיחית של אנשים לא משכילים בסך הכל. תשמע, הבורות שהתגלתה לי בשיחה הזו, וגם הרוע לב להגיד את הדברים הנוראים שהוא אמר, שלא מבוססים על שום דבר. זאת אומרת, הקהילות המזרחיות הן מגוונות. הקהילות המזרחיות הגיעו במהלך כל השנים, היו פה עוד לפני קום המדינה, התימנים היו בין הראשונים שהגיעו, אמנם זה לא כתוב בספרי ההיסטוריה הרגילים, אבל צריך לקרוא מעבר למיינסטרים של ההיסטוריה האשכנזית שנכתבת כאן. ומי שרוצה לדעת את ההיסטוריה האמיתית, צריך לקרוא היסטוריה קצת יותר ביקורתית. ואנחנו יודעים, מזרחים הגיעו מכל המדינות, הגיעו משכילים מאוד. אתה יודע, העלייה העיראקית שהגיעה לארץ הגיעה מאוד משכילה. העלייה השנייה הכי משכילה שהגיעה. תוך דור, הילדים של אותם משכילים עיראקים הפכו להיות פחות משכילים מההורים שלהם. יעל, איך מסבירים את התופעות האלה של אנשים מזרחים, כמו אלי מויאל, יליד מרוקו, ראש עיריית שדרות, גדל וחי כל חייו בעיירת פיתוח, עיירה של עולים, רבים מהם מזרחים, איך אנחנו מגיעים לאיש שאומר טקסטים כאלה היום? אני חושבת שמי שלא מחזיק בראייה ביקורתית ומקבל את הטקסטים שנאמרים על פי המדינה, מה שאומר יוסף טל, מה שאומר בן גוריון, בן גוריון להרבה אנשים נחשב כדבר, אורים ואתומים, אתה קורא את הדברים שהוא אומר, אתה שומע את מה שהוא אומר, אתה מפנים, יש הפנמה של המידע הזה שניתן, האמירות שהם הקימו את המדינה, איפה כל העליות התימניות, סליחה, תל אביב הוקמה גם על ידי תימנים וגם על ידי מרוקאים, אנחנו יודעים את זה. כן, הזכרת את יוסף טל, ואנחנו כמובן מדברים, אפרופו סלח פה זה ארץ ישראל, הסדרה המצוינת של דוד דרי, ויש כמובן גם את המחאה גם נגד יוסף טל, גם נגד אחרים, זלמן ארן, שיבה, בכל נושא הרחובות, ואתם בקשת הדמוקרטית המזרחית מובילים את הדבר אנחנו הזה. אנחנו פנינו לחברי הכנסת, ל-120 חברי הכנסת שלנו, ביקשנו מהם לשנות, לדון בנושא שצריך לשנות את שלושת השמות האלו. בחרנו שלושה, לא בחרנו את בן גוריון, למרות שאם נחפש נמצא גם אמירות גזענים עם קבלות, מה שנקרא. לא רק עם קבלות, שאנחנו מרגישים אותם על האור שלנו גם היום. זאת אומרת, תרתי משמע. תרתי משמע. זאת אומרת, כל סדרת הפועלים, הצווארון הכחול של המזרחים, זלמן ארן אחראי על הדבר הזה. בדרום תל אביב היום אין תיכון עיוני. שיבה, ניסויים. יש מצב שהיום נכנסים לטיפולים נגד סרטן, אנשים שטופלו על ידי שיבה. זה לא נתפס בכלל שהם צריכים להיכנס לאותו בית חולים של הבן אדם שהיה אחראי להקרנות שלהם. יעל בן יפת, תודה רבה לך. נמשיך כמובן לעסוק בעניין הזה. תודה. טוב.